למה אתם זורקים פה את הזבל? מה זה? כלבים? מה זה? זה כלבים, היה לי ברוצטה. למה אתה שם אותם ככה בשקית? ברוצטה, אני אקח אותם לבית. מה לקחת אותם לבית? באת להניח אותם פה, לזרוק אותם פה? בי עוד אחד, יש אחד ברח. ברוצטה לבית. זה למה? כן. אל תשקר עליי. אני ראיתי אותך מוריד את הכלבים עכשיו וזורק אותם פה. פתח את זה. מה זה, כלבים מתים? לא, לא. לא, חיים? כן. אם היה באיזשהו חבלן במקום, לא היה, נכון? תגיד לי, הכלבים חיים? כן. מה אתה שם אותם ככה בשקית? זה חי, לא יקרה לו כלום. מה זה לא יקרה לו כלום? תגיד לי, אתה רציני? תוציא את הכלב הזה גם. תוציא את השקית. תביא אותו, תביא אותו. אתה שם אותם בתוך שקים וזורק אותם ככה בחוץ? לא, אני הבאתי. יש בו אוכל. שכנו. זה נראה לך התנהגות? סליחה על זה. מה סליחה? אתה שם שתי כלבים בתוך שק קשור וזורק לי אותם פה? אבל יש אוכל. זה לא מזבלה של אוכל, זה מזבלה של עפר. איזה אוכל? על מה אתה מדבר? סע אחריי לתחנה. בחייך, אתה עכשיו, בחייך. סע אחריי לתחנה. בחייך. או שאני אעכב אותך פה אצלי לניידת ואני לא רוצה להשאיר את הילדים. אה? סע אחריי לתחנה.